Junior. ואני בחוף הים. אנחנו מחפשים קונכיות ביחד. אתם רואים קונכיות בסביבה? איפה? כן, קונכיות! הקונכיה משמיעה קול מוזר. שומעים? כן, אני שומע את זה. אני ממש רוצה למצוא כוכב ים. אתם רואים כאן כוכב ים, ילדים? איפה? כן! כוכב ים! כוכב ים! דורה, את רואה? יש לזה צורה של כוכב. בוץ, שמעת את זה? כן, זה נשמע כמו תינוק קטן, והוא בוכה. בוץ, אתה רואה? זה דג אדום קטן. למה הדג הזה לא שוחה בים, דורה? כן, דג אדום קטן, אתה אמור לשחות בתוך הים ולא על החוף. אני יודע, אני שחיתי רחוק מדי מהבית. ואז גל מאוד גדול הגיע ו... אני חייב לחזור הביתה! אני חייב לחזור הביתה! אמא, אבא, האחיות שלי, האחים שלי! מסכן קטן, הוא מתגעגע למשפחה שלו. אל תדאג, אנחנו נעזור לך לחזור הביתה. באמת? או, תודה. תודה. אני אסחוב אותך. בסדר, חמוד? חכה, חכה! אני צריך מים! אני צריך מים! מצטער. דורה, הוא צריך מים כל הזמן. איך אנחנו נסחוב אותו הביתה? אני בטוחה שיש משהו בתיק הגב שלי שנוכל למלא במים כדי לסחוב את הדג. אתם תעזרו לי, ילדים. מוכנים לחפש בתיק הגב שלי משהו שאפשר למלא מים בתוכו? תגידו תיק גב עכשיו! תגיד אותי גב! תגיד אותי גב! תיק גב, תיק גב, תיק גב, תיק גב, כן אני הוא תיק הגב, את זה אל תשכחו, יש לי כאן בתוך התיק כל מה שתצטרכו. תיק גב, תיק גב, תיק גב, תיק גב. היי! הלו! יש לי כאן הרבה מאוד דברים, אבל דורה ובוץ רוצים שתמצאו משהו שאפשר למלא מים בתוכו כדי שיוכלו לסחוב את הדג הקטן האדום. אתם חושבים שאת זה אפשר למלא במים? אתם חושבים שאת זה אפשר למלא במים? אופס, בזה יש חורים! אתם חושבים שאת זה אפשר למלא במים? כן, הם יוכלו למלא את הדלי במים כדי לסחוב את הדג הקטן. יופי של חשיבה! Very good! ים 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 ים! Delicious! וואו! אתה מוכן, דג אדום קטן? קפוץ פנימה! מים! מים! תודה! עכשיו אפשר לקחת את הדג האדום הקטן בחזרה הביתה! כן! קדימה! איפה אתה גר, דג אדום קטן? ליד הסלע האדום. דורה, איפה הסלע האדום הזה? אני לא יודעת, בוץ. נחשוב רגע אחד. מי עוזר לנו בכל פעם שאנחנו לא יודעים לאן לפנות? מפה! מפה! מפה, אתה צודק.
מר מפה יגיד לנו איפה נמצא הסלע האדום. אתם תעזרו לי ילדים, תוכלו להסתכל במפה ולבדוק איך מגיעים אל הסלע האדום? תגידו מפה! תגידו מפה! תגידו מפה! אם תצטרכו מקום למצוא, בשביל זה אני כבר פה, אני מפה. אני מפה, אני מפה, אם זה רחוק או כאן ליד, אני אקח אתכם מיד, אני מפה! אני מפה, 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 אני מפה! דורה ובוץ צריכים להגיע אל הסלע האדום כדי שיוכלו לקחת את הדג האדום הקטן בחזרה הביתה אל המשפחה. אז אני יודע איך להגיע אל הסלע האדום. קודם כל, אתם צריכים לעבור מעל טירת החול. אחר כך, אתם צריכים לרדת ממש אל קרקעית הים, וככה אתם תגיעו אל הסלע האדום. דג אדום קטן, דג אדום קטן, בוא הביתה, בוא הביתה. אז לא לשכוח להגיד לדורה. טירת חול, קרקעית הים, הסלע האדום. תגידו יחד איתי. טירת חול, קרקעית הים, הסלע האדום. טירת חול, קרקעית הים, הסלע האדום. טירת חול, קרקעית הים, הסלע האדום! איך ניקח את הדג האדום הקטן בחזרה הביתה? טירת חול, קרקעית הים, הסלע האדום. צריך קודם לעבור מעל טירת החול. אחר כך צריך לרדת אל קרקעית הים. וככה נחזיר את הדג הקטן אל המשפחה שלו שמחכה לו בבית ליד הסלע האדום. דג אדום קטן, דג אדום קטן, בוא הביתה, בוא הביתה. תודה שעזרתם. קודם כל, אנחנו צריכים למצוא את טירת החול. אתם רואים את טירת החול, ילדים? איפה? כן, אני רואה את טירת החול. הנה היא. קדימה, קדימה! Let's go! בואו נחזיר את הדג האדום הקטן הביתה! שירו איתנו יחד! טירת חול, קרקעית הים, סלע אדום! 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 בואו נלך כולם, everybody let's go, בואו נצא ביחד להרפתקה מוצלחת. לאן הולכים? לסלע האדום, לאן הולכים? לסלע האדום, לאן הולכים? לסלע האדום, לאן הולכים? לסלע האדום. הסלע האדום. Watch out! Watch out! היזהרו! היזהרו! Watch out! היזהרו! Watch out! היזהרו! להיזהר ממה? הצדפות הגדולות! הצדפות הגדולות! הצדפות הגדולות! הצדפות הגדולות! היזהרו! או שתלכדו בתוך אחת הצדפות! אם תתקעו, תגידו מיד אופן! אופן יגרום לצדפה להיפתח! אתם תעזרו לי, ילדים. אם אנחנו נלחד בתוך הצדפה, נצטרך להגיד אופן כדי לפתוח אותה. אתם יכולים להגיד אופן? תגידו אופן! או, אני תקוע, אני תקוע! דורה, הצדפה! הזנב שלי, אני תקוע כאן! מהר, צריך להגיד אופן! תגידו איתנו יחד! אופן! אופן? זה עבד! אמרנו אופן וזה גרם לצדפה להיפתח! טוב,
תודה. קדימה. וואו! או לא! הדג האדום הקטן תקוע בתוך הצדפה. הצילו! הצילו! אנחנו צריכים להגיד אופן כדי לפתוח את הצדפה. תגידו איתנו יחד. אופן! אופן? זה עבד! כולנו אמרנו ביחד אופן, ואז הצדפה הגדולה נפתחה! תודה שהצלתם את הדג האדום הקטן מהצדפה הגדולה! תודה! תראו! אני רואה שם את טירת החול! הלו דורה! הלו בוץ! זה מלך סרטן! הלו מלך סרטן! לאן אתם הולכים ביום שמש כזה נעים? אנחנו לוקחים את הדג האדום הקטן הזה בחזרה הביתה. אנחנו יכולים לעבור מעל טירת החול שלך? יס! אתם רק צריכים לטפס כמו סרטן ולעלות על הרשת, חברים! אתם תעזרו לנו, ילדים. אתם מוכנים לעזור לנו לטפס על הרשת כמו סרטנים? נהדר! קודם תרימו את הידיים שלכם באוויר ותיצרו צוותות. תצבטו איתן! תצבטו איתן! צוות, צוות, צוות! צוות, צוות, צוות! עכשיו הרימו ידיים ותפסו בעזרת הצוותות שלכם. תפסו, תפסו, תפסו! תפסו, תפסו, תפסו! כולנו הצלחנו לטפס ביחד עד לראש הטירה! יופי של עבודה! וואו! טיפסתם ממש כמו סרטנים! Very good! Very good! עכשיו אנחנו צריכים לגלוש במגלשת החול ביחד. חבקו את הברכיים ויקונו לגלישה! חבקו את הברכיים ותגידו וואי! וואי! והיה נפלא! יופי של גלישה! לאן הולכים מכאן? לאן הולכים מכאן? לאן הולכים מכאן? טירת חול, קרקעית הים, סלע אדום. עברנו כבר מעל טירת החול, אז עכשיו מגיעים אל... קרקעית הים, צודקים! טוב, איפה הים כאן? אתם רואים אותו, ילדים? איפה? כן, אני רואה את הים! גם אני רואה את הים! אמא, אבא, אני באה! לס גו! בואו נחזיר את הדג האדום הקטן בחזרה הביתה! שירו איתנו יחד! טירת חול, קרקעית הים, סלע אדום! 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 בואו נלך כולם! Everybody, let's go! בואו נצא ביחד! להרפתקה מוצלחת! לאן הולכים? לסלע אדום! לאן הולכים? לסלע אדום! לאן הולכים? לסלע אדום! לאן הולכים? לסלע אדום! לסלע אדום! שמעתם את זה? זה נשמע כמו חטפן ישועל. חטפן ישועל הארמומי הזה תמיד מנסה לחטוף לנו את הדברים. או לא, בוץ, חטפן ינסה לגנוב לנו את הדלי. אם תראו את חטפן ישועל, תצעקו חטפני. אתם רואים את חטפני? מאחורי המטריה? כן, הנה השועל, הנה השועל. אני מפחד, אני מפחד. אתם תעזרו לנו לעצור את חטפני. תגידו עכשיו, חטפני אסור לך לחטוף. איתנו יחד. חטפני אסור לך לחטוף. חטפני אסור לך לחטוף. חטפני אסור לך לחטוף. אוף, חבל. תודה שעזרתם לנו לעצור את חטפני.
הגענו סוף סוף אל הים. אמא, אבא, האחיות שלי, האחים שלי, אני מגיע! היי דורה, בוץ, אתם לא רוצים לבוא איתי? אנחנו רוצים מאוד, דג אדום קטן. אנחנו צריכים סירה שתצלול מתחת למים בשביל לבוא. אבל איך אנחנו נמצא כזאת סירה? אני לא יודעת, בוץ. אין פה שום סירה באזור, נכון? נכון. שום סירה. שום סירה. מה זה? רואים סירה פה? היי, זאת צוללת! צוללת היא סירה שיכולה לצלול מתחת למים. מעולה! כן, כן! היי, תראו! הנה בעלת מנונה! הלו, דורה. הלו, בוץ. דג אדום קטן, אתה רחוק מהבית, נכון? אנחנו רוצים לעזור לדג האדום הקטן לחזור הביתה. אנחנו יכולים לבוא איתך בצוללת? כמובן. I'll be glad to. כן! כולם לעלות! אני אצלול ואוביל את הדרך. That's very good. Fantastic. אבל קודם, אנחנו צריכים לסגור את מכסה הצוללת שלנו כמו שצריך. אתם מוכנים לצלול? עוד רגע אחד. אנחנו עומדים לרדת לקרקעית הים. זה מאוד עמוק. עכשיו אנחנו צריכים להפעיל את שמונת המנועים של המים העמוקים. תספרו איתי. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. הנה אנחנו צוללים! וואו! גדול! אנחנו מתחת למים. אחריי! אני אף פעם לא הייתי כל כך עמוק במים. גם אני לא. היי, הנה צבי מים! דולפינים! הנה סוסון ים! שלום! תראו, תראו! או לא! זהירות! Watch out! אתם תעזרו לנו להציל את הדג האדום הקטן. תגידו לדג הגדול להגיד open. מה אני צריך להגיד כדי שהדג הגדול יפתח את הפה? open? open! open? יו, תודה. או לא, הוא בלה את שניהם. אנחנו צריכים שתעזרו לנו להציל את הדג הכחול הגדול ואת הדג האדום הקטן. אז תגידו לשני הדגים להגיד open. מה צריך להגיד? open! open! תודה שאמרתם open! קדימה! כמעט הגענו אל קרקעית הים! וואו, אנחנו בקרקעית הים! לאן הולכים מכאן? טירת חול, קרקעית הים, סלע אדום. עברנו כבר מעל טירת החול, צללנו אל קרקעית הים עם צוללת, אז עכשיו אנחנו מגיעים אל... הסלע האדום, כן! דג אדום קטן, דג אדום קטן, בוא הביתה, בוא הביתה! אני לא רואה את הסלע האדום כאן. רואים את הסלע האדום, ילדים? כן! הנה הסלע האדום, הנה הסלע האדום! אמא, אבא, אחיות שלי, אחים שלי, אני חוזר אליכם, חזרתי! Let's go! קדימה, בואו נחזיר את הדג האדום הקטן הביתה. סלע אדום, סלע אדום, סלע אדום! רגע, איפה הסלע האדום? אני באמת לא רואה. מוכנים לעזור לדג האדום הקטן למצוא את הסלע כדי שהוא יוכל לחזור סוף סוף הביתה? נהדר!
יש כל כך הרבה מקומות לחפש בהם. קודם, בואו נחפש את כל הדברים האדומים. יש משהו אדום כאן? כן! בואו נראה. זה כוכב ים. זה אדום. זה הסלע האדום. זה נחש ים. יש משהו אדום כאן? זה דיונון. איפה אתם רואים עוד דברים אדומים? כאן? בואו נראה. כן! מצאתם את הסלע האדום. והנה המשפחה של הדג האדום הקטן. אמא, אבא, אחיות שלי, אחים שלי. תינוק שלי, תינוק שלי. לאן נעלמת לנו? כל כך דאגנו לך. אתה פה, אתה פה. דג אדום קטן, כן. אמא, אבא, אחיות שלי, אחים שלי. אני לא הייתי מצליח לחזור הביתה אם החברים שלי לא היו עוזרים לי. ואל התמנונה ובוץ ודורה ואתם כמובן. הרבה תודות, הרבה תודות, הרבה תודות. You're welcome. דורה, החזרנו הביתה את הדג הקטן האדום. הצלחנו! הצלחנו! החזרנו את הדג הקטן הביתה, כן הצלחנו! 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 הכל! עברנו מטירת החול אל קרקעית הים, כן הצלחנו! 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 כמו סרטנו טיפסנו, זה היה כל כך קל! צללנו בצוללת, לא נרטבנו בכלל! כן! וואו! כן! הצלחנו! זאת הייתה הרפתקה ממש נפלאה היום לקחת את הדג האדום הקטן בחזרה הביתה. מאיזה חלק אתם הכי נהנתם? גם אני נהניתי מאוד. אני הכי נהניתי כשכולנו צעקנו אופן והדג הירוק שבלה את הדגים פתח את הפה שלו גדול. אני הכי נהניתי כשכולנו טיפסנו יחד כמו סרטנים על הרשת של מלך סרטן. לא היינו מצליחים להחזיר את הדג הביתה אם לא הייתם פה. תודה שעזרתם! רוץ דיאגו רוץ! הרחק בלב הג'ונגל בין יערות העד, כל חיות הבר שמעו על ילד מיוחד. הוא אמיץ וגם מהיר, מכיר כל שביל ועץ. אם חיה שם בצרה, אותה הוא יחלץ. כן זהו דיאגו, דיאגו, דיאגו. רוץ, דיאגו, רוץ. אליסיה מאתרת בעיה בין ההרים, יחד הם יוצאים לשם עם גו הנמרים. בים ביבשה וגם גבוה באוויר, כולנו נשתתף כל פעם במבצע אדיר. תגידו דיאגו, דיאגו, דיאגו. רוץ, דיאגו, רוץ. הלו, שמי דיאגו. אני מגן על החיות שבטבע. אני משחק במחבואים עם החבר שלי, פבליטו. הוא קרפד קטן, קפצן וירוק. אתם ראיתם קרפד קפצן כזה? היי, מצאתם! או-או, פבליטו השובב שוב נעלם. הוא על הראש שלי? ואיפה פבליטו עכשיו? על הכתף שלי! הנה אתה! היי, אתה אומנם קרפד קטן, אבל קפצן גדול! להתראות, דיאגו! או, זה נשמע כמו קול של חיה בצרה, נכון? קדימה! היי, אליסיה! היי, דיאגו! זאת אחותי אליסיה! היי! דיאגו!
דייגו, מוכרחים לברר איזו חיה נקלעה לצרה. כן, אליסיה. נבקש ממצלמת הקסם שלנו, קליק, למצוא את החיה שקוראת לעזרה. תגידו, קליק! תן קליק! זה מדליק! תן קליק! אל תפסיק! אני המצלמה שרואה הכל, כל חיה שעבדה או שקשה לה. תוכי צרוד או דולפין שהחליק, כל חיה אמצע לכם בקליק. תן קליק! זה מדליק! היי, אני קליק וזה מדליק. בואו נמצא את החיה שקראה לעזרה. החיה שאנחנו מחפשים נשמעת ככה. בואו נסרוק את היער ונחפש חיה שמשמיעה קול כזה. הקול הזה נשמע כמו החיה שלנו? לא, זה נמר. אולי הקול הזה נשמע כמו החיה שלנו? לא, זה דובי ממושקף. אולי זה הקול של החיה שקראה לעזרה? כן, מצאתי אותה. החיה שקראה לנו היא צ'ינצ'ילה. אתם יכולים להגיד צ'ינצ'ילה? יופי! צ'ינצ'ילה! כדי לצלם את הצ'ינצ'ילה, תגידו קליק! מצוין! עכשיו אתם יכולים לספר לדייגו שהחיה שקראה לו היא צ'ינצ'ילה. איזו חיה נמצאת בצרה, ילדים? צ'ינצ'ילה? אליסיה, אולי תוכלי למצוא פרטים על צ'ינצ'ילות? נשתמש במחשב כדי ללמוד על הצ'ינצ'ילות. תראו את האוזניים הגדולות של הצ'ינצ'ילה. אתם רואים את האוזניים הגדולות של הצ'ינצ'ילה? נכון, יש להן אוזניים גדולות כדי לשמוע אם יש בעלי חיים מפחידים בסביבה. והעיניים הגדולות של הצ'ינצ'ילה עוזרות לה לראות היטב בחשיכה. מה הצ'ינצ'ילה אוכלת? עלים, נכון. ותראו איך היא קופצת. צ'ינצ'ילות אוהבות לקפוץ. והן יודעות לקפוץ ממש גבוה. הצילו, help me please! היי, זו צ'ינטה, הצ'ינצ'ילה הקטנה! היא קוראת לעזרה! אוי, לא! צ'ינטה, הצ'ינצ'ילה הקטנה שלנו עומדת על ענף והיא עלולה ליפול לנהר! צ'ינצ'ילות לא שוחות! help me please! אנחנו חייבים להציל את צ'ינטה ולהחזיר אותה למשפחה שלה! אני מעבירה את כל המידע על צ'ינצ'ילות אל המחשב הנייד, דייגו. הקובץ עבר. רוץ, דייגו, רוץ! קדימה, בואו נציל את צ'ינטה שלנו, חברים! נמחק כפיים! אחת, שתיים, שלוש! אחת, שתיים, שלוש! שתיים, שלוש! עכשיו, בואו נקרא לצ'ינצ'ילה הקטנה! תגידו, וואה, וואה! וואה, וואה! רוץ, דייגו, רוץ! גו, דייגו, גו! דייגו, חבר טוב, דייגו, מיי פרנד! דייגו, חבר טוב, דייגו, מיי פרנד! רוץ דייגו, רוץ דייגו, עוד מבצע חילוץ דייגו, רוץ דייגו, רוץ דייגו, עוד מבצע חילוץ דייגו. וואו, תראו איזה מפל מים גדול. help me, help me. נדמה לי שזאת צ'ינטה.
אתם רואים את צ'ינטה? הצ'ינצ'ילה הקטנה? תראו, הנה צ'ינטה! היא עלולה ליפול לנהר! וצ'ינצ'ילות לא שוחות! אנחנו צריכים משהו שנוכל לעוף איתו עד לענף של צ'ינטה. תיק הפלא שלי יכול להפוך בין רגע לכל דבר שנבקש. כדי להפעיל לתיק הפלא, תגידו... מג'יק בג! חזק יותר! מג'יק בג! גו! מג'יק בג! תיק הפלא! מלא דברים כאלה! מג'יק בג! תיק הפלא! מלא דברים כאלה! תיק הפלא ובו רצועה! יכול להיות גלשן וגם סירה! או חבל או סקייטבורד, כל מה שתרצו! אם תבקשו, תקבלו! תיק הפלא! מלא דברים כאלה! מג'יק בג! תיק הפלא! מלא דברים כאלה! תיק הפלא! יואו! אני הוא תיק הפלא! דיאגו רוצה שאהפוך למשהו שיוכל לעוף מעל הנהר. האם אפשר לעוף בעגלה מעל הנהר? לא! נוכל לעוף באופניים מעל הנהר? לא! אז אולי נוכל לעוף בעזרת טלפון מעל הנהר? לא, מה פתאום? מי בכלל שמע על טלפון שיכול לעוף? לדעתכם נוכל לעוף בעזרת גלשן מעל הנהר? בטח שכן! תגידו לדיאגו שכל מה שהוא צריך זה גלשן אוויר! מה אני צריך? גלשן אוויר! יופי! אוי, לא! האחים בובו! שני הקופים השובבים תמיד עושים צרות! עכשיו השובבים משחקים בתופסת! או-או, הקופים עלולים לפגוע בצ'ינצ'ילה הקטנה! צ'ינטה נבהלת! אנחנו חייבים לעצור את הקופים! כדי לעצור את הקופים, תגידו, עצרו בובו! אופס, מצטערים! אוי, לא! הענף נשבר! וצ'ינצ'ילה לא יודעת לשחות! עזרו לי להגיע אל צ'ינטה הקטנה! הושיטו את שתי הידיים לפנים ולמתוח! תפסו אותה! קדימה! תפסו אותה! הצלחנו! תפיסה מעולה! תנק יו, תנק יו! הפרווה של הצ'ינצ'ילה חמימה ונעימה כל כך! מה קרה? Are you hungry? Yes! צ'ינטה מדברת באנגלית. היא אמרה לי שהיא מאוד מאוד רעבה. מה צ'ינצ'ילות אוכלות? תולעים? פירות פפאיה? אוהלים? עלים, נכון! Mommy, Daddy, I want to go back to Mommy and Daddy, Diego. צ'ינטה מתגעגעת לאמא ואבא שלה. אל תדאגי, אקח אותך למאמי אנד דאדי. צ'ינטה כל כך מתרגשת לשמוע שניקח אותה לאמא ואבא עד שהיא פשוט רוקדת משמחה. מוכרחים להחזיר את צ'ינטה אל המשפחה שלה. בואו נפתח את המחשב הנייד שלי ונברר איכן גרות הצ'ינצ'ילות. האם הן גרות בערים? בקוטב הדרומי? בים? או במדבר? בערים! נכון! וואו! תראו כמה צ'ינצ'ילות! קדימה! בואו נלך למצוא את הר הצ'ינצ'ילות! הר
אני לא מצליח לראות את הר הצ'ינצ'ילות. אולי בעזרת הטלסקופ אוכל למצוא אותו. עשו גם אתם טלסקופ בידיים וחפשו סביב את הר הצ'ינצ'ילות. עכשיו אתם רואים את הר הצ'ינצ'ילות? הנה הוא! וואו! יש שם המון צ'ינצ'ילות! יש להן משפחות גדולות מאוד! גם המשפחה של צ'ינטה גדולה! קדימה! בואו נרוץ! הלו, דיאגו! האם זאת צ'ינטה, הצ'ינצ'ילה הקטנה? כן, זאת היא! אני מתכוון להחזיר אותה לאימא ואבא שלה! נפלא! אני בטוח שהם מתגעגעים מאוד. או-או! זה נשמע לי כמו נמר! אולי ראיתם אותו? כן, הנה הוא! אוי, לא! צ'ינצ'ילות פוחדות מאוד מנמרים! אז מוטב שתקפוץ כמו צ'ינצ'ילה ותדלג מעלינו. אני צריך את עזרתכם כדי לדלג מעל הקקטוס. תצטרכו לעמוד זקוף על שתי רגליים כדי לקפוץ מעליו. קומו בבקשה. קדימה, קדימה! ולהתכונן לקפיצה. וקפוץ! תראו, הנמר מתקרב! קפצו גבוה יותר! פעם נוספת! קפוץ! ג'אמפינג! ותראו, קקטוסים נמתחים מעלה-מעלה, כדי שהנמר לא יצליח לקפוץ מעליהם. יש! הצלחנו לעבור בשלום את שדה הקקטוסים. אתם קופצים נהדר, ילדים. אנחנו שמחים מאוד ורוקדים את ריקוד השמחה של הצ'ינצ'ילה. ג'אמפינג, ג'אמפינג, ג'אמפינג! הופ, הופ, הופ! היא כל כך חמודה ומצחיקה. מאמי אנד דאדי! היי, נשמע שאלה הם אמא ואבא של צ'ינטה! אנחנו מתקרבים לבית של צ'ינטה! בואו נמהר, חברים! או-או, נצטרך לעבור דרך המנהרה הזאת כדי להגיע להר הצ'ינצ'ילות! המנהרה הזאת חשוכה! It's not a problem, דיאגו! Come on! היי, צ'ינטה תעזור לנו! לצ'ינצ'ילות יש עיניים גדולות, והן רואות היטב בחשיכה. האוזניים הגדולות שלה עוזרות לה לשמוע אם יש חיות גדולות ומפחידות בסביבה. בואו ניכנס, ילדים! כדאי לזכור, נצטרך להקשיב היטב כדי לשמוע את קריאת הצ'ינצ'ילות. הקשיבו! הקול של הצ'ינצ'ילות בא מהשביל הראשון או מהשביל השני? כן, השביל השני הוא השביל אל הצ'ינצ'ילות. ומה עם השביל הראשון? נחשים! צ'ינצ'ילות פוחדות מנחשים. קדימה, בואו נעבור בשביל השני. עכשיו יש שלושה שבילים. הקשיבו. הקול של הצ'ינצ'ילות בא מהשביל הראשון, מהשביל השני, או אולי מהשביל השלישי? כן, השביל הראשון הוא זה שמוביל אל הצ'ינצ'ילות. ולאן לדעתכם מובילים השניים האחרים? לעוד נחשים! צ'ינצ'ילות פוחדות מנחשים! קדימה! נרוץ אחרי צ'ינטה ולצא מהמנהרה! יש! הצלחנו לעבור את המנהרה החשוכה! כל הכבוד לנו! לצ'ינטה יש אוזניים גדולות ועיניים טובות שבעזרתם הצלחנו לצאת מהמנהרה! Thank you, צ'ינטה! You're welcome! ותראו! הר הצ'ינצ'ילות ממש לפנינו! אתם רואים את כל הצ'ינצ'ילות? כן! הנה הם! שלום! מאמי! דאדי!
לפסגת הר הצ'ינצ'ילות, אבל הצ'ינצ'ילות לא קר בכלל. יש להן פרווה חמה ונעימה. אני אהפוך את האפודה שלי למעיל מחמם. בואו נחזיר את צ'ינטה שלנו לאמא ואבא שלה. היא כבר קצרת רוח ומתרגשת מאוד לקראת הפגישה. תראו איך היא קופצת. וואו, תראו כמה סלעים יש על ההר הזה. לא נוכל לרוץ אל הפסגה ולא ללכת לשם אפילו. הפתרון הכי מוצלח שבעזרתו נוכל להביא את צ'ינטה עד לראש ההר הגבוה הזה הוא לקפוץ ככה. אתם זוכרים? צ'ינטה מדברת אנגלית. כדי לומר לה לקפוץ גבוה, אנחנו אומרים ג'אמפינג. תגידו אתם, ג'אמפינג. ג'אמפינג. טוב, אני אגיד ג'אמפינג ואתם תענו ג'אמפינג. טוב? ג'אמפינג, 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 ג'אמפינג. צ'ינטה מחפשת את אמא ואת אביה, יחד נטפס אל ראש ההר. הבנו איך עושים זאת, צריך פשוט לקפוץ. מי שקופץ איתנו הוא גם שר. אז כולם לשיר ג'אמפינג, ג'אמפינג, ג'אמפינג. הפאפ לפסגה, אז שירו ג'אמפינג, ג'אמפינג, ג'אמפינג. הפאפ לפסגה. כמעט הגענו. קדימה, נמשיך לקפוץ עם צ'ינטה עד לראש הר הצ'ינצ'ילות. הבנו איך עושים זאת, צריך פשוט לקפוץ. מי שקופץ איתנו הוא גם שר. אז כולם לשיר ג'אמפינג, ג'אמפינג, ג'אמפינג. הופ הופ לפסגה, אז שירו ג'אמפינג, ג'אמפינג, ג'אמפינג. הופ הופ לפסגה, לקפוץ. סוף סוף הצלחנו להגיע לפסגת ההר. מאמי אנד דאדי, הנה הם. צ'ינטה, אנחנו דאגנו כל כך. צ'ינטה, צ'ינטה קטנה. הם שמחים כל כך להיפגש שוב. צ'ינטה, who is your friend? This is Diego. Diego, אתה הבאת את צ'ינטה הביתה? כן, אבא צ'ינצ'ילה. Thank you very much, Diego. You're welcome. נראה שכל המשפחה שמחה לראות את צ'ינטה סוף סוף. הצלנו את צ'ינטה, צ'ינצ'ילה הקטנה, והחזרנו אותה בשלום. צ'ינצ'ילה! בואו, חזרו אחריי! צ'ינצ'ילה! בקול גדול! צ'ינצ'ילה! כולם יחד עכשיו! צ'ינצ'ילה! מצוין! צ'ינצ'ילה גרה על פסגת ההר. יש לה עיניים גדולות והיא רואה כל דבר. בואו נקפוץ עם צ'ינצ'ילה. קומו בבקשה, כולם לקום. והופ, הופ, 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 הופ. במשפחת צ'ינטה יש הרבה גורים, ואיך אמא ואבא לכולם קוראים כך. וואו, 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 וואו. לצ'ינטה הקטנה שלנו יש משפחה גדולה, וכולם אוהבים אותה כל כך. Thank you, my friend. המשימה שלנו שלמה, בהצלחה מרובה. אתם מצילי חיות מעולים, ילדים. אז מה הצ'ינצ'ילות עושות? בואו נזכר. צ'ינצ'ילות גרות בהרים או ביערות? בהרים, נכון. הצ'ינצ'ילה אוכלת עולים או עלים? עלים, מצוין. לצ'ינצ'ילה יש אוזניים גדולות או קטנות? אוזניים גדולות, נכון. יש לה אוזניים ממש ממש גדולות.
היי, כמעט גמרנו את הפאזל. צ'ינצ'ילות אוהבות לשחות או שהן מעדיפות לקפוץ? הן אוהבות לקפוץ. צ'ינצ'ילות חמודות כל כך. תראו, תמונה של צ'ינצ'ילה. היא אוכלת עלה. בואו נוסיף את התמונה הזאת לאוסף התמונות שלנו באלבום. למדנו היום המון דברים חשובים על הצ'ינצ'ילות. ומצפות לנו עוד המון תגליות. לכולנו! Goodbye, my friend, שלום! להתראות! עם התרנגול האדום הגדול. הוא החבר הכי טוב וגדול ואדום שהיה לי אי פעם. צף לי, צף לי, צף לי! צף לי, צף לי, צף לי! איפה הוא? תרנגול אדום גדול? לא רואים אותו בשום מקום! תרנגול! אדום! גדול! אתה פה? נמצא אותו בלי בעיה. הוא אדום וגדול. אתם רואים משהו אדום וגדול? כן, הגבעה האדומה הגדולה. רגע, גבעות צפות, דורה? זאת לא גבעה אדומה גדולה, זה התרנגול האדום הגדול. צף לי, צף לי, צף לי. לך התרנגול אדום גדול? אה? הוא נוחר. הוא נרדם על הגלגל, והוא צף, הוא מתרחק מהר. לאן הוא צף, דורה? אנחנו מבזבזים זמן ציפה. בואו נשאל את מפה לאן הוא מתקדם. תגידו מפה. I am map, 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 map. אני מפה. חייבים למצוא את התרנגול האדום הגדול. מחפש. הנה הוא. התרנגול האדום הגדול צף לו בנחת לקראת מפה על מים. תגידו לדורה שהתרנגול האדום הגדול מתקדם למפל המים. לאן מתקדם התרנגול האדום הגדול? מפל המים? אני רוצה לצוף במים, אבל לא מעל מפל מים. הוא צריך להתעורר. Let's go! התרנגול האדום הגדול, בבקשה. אני על זה. דג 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 יוצא לדרך. דיגי דיגי דיגי. דיגי דיגי דיגי. דיגי דיגי דיגי. וואו! הוא חושב שדג הדג דג זה דג קרית. דיגי דיגי דיגי.
ועכשיו הוא אפילו מתרחק עוד יותר. כדי שהוא יתעורר, אנחנו חייבים לרדוף אחריו. צריך לחצות את הגשר. אי אפשר לחצות את הגשר. בוא נמשוך את הידית. או, כן. אתם שומעים משהו? זה נשמע כמו חטפני. כי זה באמת חטפני. הוא ינסה לחטוף את המצוף שלי. אתה צודק, מצופי. צריך לעצור את חטפני. תעזרו לנו לעצור את חטפני. תרימו את היד ותגידו, חטפני, אסור לך לחטוף. נגיד ביחד. חטפני, אסור לך לחטוף. חטפני, אסור לך לחטוף. חטפני, אסור לך לחטוף. אוף, חטפן! תודה שעזרתם לנו לעצור את חטפני. אתה בטוח, מצופי. עכשיו בואי נעיר את התרנגול האדום הגדול. טיקו ממש מהירה. נגיע אליו בלי בעיה. טיקו! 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 הלו, טיקו! הלו, דורה. הלו, בוטס. גט און בורד. טיקו ישיט אותנו ממש מהר ונגיע אל התרנגול האדום הגדול? Can you help us reach the big red chicken? Of course. זה נשמע כמו... טיקו! או-או, יש שני מסלולים. אבל באיזה מסלול שט התרנגול האדום הגדול? צריך לעזור לטיקו לבחור את המסלול הנכון. האם הוא במסלול רד או בלו? בלו! בלו! ועכשיו, האם התרנגול במסלול רד או בלו? רד! וול דן! בחרתם במסלול הנכון! והנה התרנגול האדום הגדול! תראו! התרנגול האדום הגדול עובר ליד בני! בני! התרנגול האדום הגדול נסחף אל מפל המים! תן לנו בבקשה שפריץ סופר חזק! יופי של שפריץ, בני! זה בטוח יעיר אותו! אתה צוחק עליי? אולי איסה תעזור לנו? איסה! את תוכלי לעצור את התרנגול לפני שהוא יגיע למפל המים? אין בעיה, דורה. אני על זה. מהר יותר, דורה, והנה המפל! תעזרו לנו לבקש מטיקו לשוט מהר. תגידו, faster! faster! סוף סוף התקרבנו מספיק
אותי כדי להעיר אותו. Very good! תעירו איתנו את התרנגול האדום הגדול. תגידו, תרנגול אדום גדול, תתעורר! תרנגול אדום גדול, תתעורר! חזק יותר! תרנגול אדום גדול, תתעורר! בוקר טוב! איפה? הגלגל שלי! סופגניה! אני אוהב סופגניה! הסופגניה! אוף, חבל! היי, הגלגל שלי! הצלנו את התרנגול האדום הגדול מנפילה במפל המים. Well done! נפילה במה? תודה שהערתם אותי. שנצוף? נצוף! סוף סוף! צפלי, צפלי, צפלי! צפלי, צפלי, צפלי! צפלי, צפלי! ידידי הקוף בוץ. אתם רואים את בוץ? איפה? נכון, על העץ. תודה רבה שעזרתם לי. התחבאתי בכל מיני מקומות. מתנה, מתנה. מתנה. Thank you, little birdie. מעניין מה יש בפנים. אתם רוצים לדעת מה יש בפנים? אני רוצה, אני רוצה, אני רוצה. ממש קשה לפתוח את זה. אפשר לנסות? בבקשה, בבקשה, בבקשה. בטח, בוץ. שלחתי לך מתנה. קדימה, תפתחי אותה. לא מצליחים, אה? כדי לפתוח אותה, תצטרכו לשחק במשחק הניחושים שלי. תשחקו איתנו במשחק הניחושים של הטרול כדי לפתוח את המתנה? יש! אוקיי, מתחילים. תוכלו לפתוח את הקופסה, הרי זה סוכם. האם חיות משק מתגוררות בספינת חלל או באסם? אסם! לבני השור יש אסם! והוא ממש חזק! Let's go! בוא נלך לפתוח את המתנה! שלך, דורה? אני,
לגמרי, יש לי משהו בשבילך. סנדוויץ'. Happy birthday. לא, זה לא יום ההולדת שלי. פיו. לא הצלחנו לפתוח את המתנה. נשמח לעזרה מהחבר החזק שלנו. מי? אתה, בני. או, כן. בואו נעשה את זה. וואו. איך פותחים את הגיפט? נו, תראה לקופסה מי הבוס, בני. איפה השרירים שלך? עכשיו זה יצליח. אני סומכת עליך, בני. הצלחתי? Well done, בני. עכשיו נראה מה יש בפנים. עוד קופסה. עוד קופסה? היא מנגנת שיר קטן. תראי, דורה, עוד כרטיס. זאת תיבת נגינה, אני לא מתבדח. כדי לפתוח אותה, תלכו למקום בו הפרח הכי יפה פורח. האם זה באמבט או בגינה? גינה! לאיסה יש גינה. ויודעת לנגן. אני חשבתי שזה האמבט. מישהו נתן לך מתנה? כן, הטרול הרגזן נתן לי אותה. אנחנו לא מצליחים לפתוח אותה, ואני ממש ממש רוצה לראות מה יש בפנים. זה שיר קטן חמוד. אולי אם את תשירי אותו, היא תיפתח. בואו ננסה. לכי על זה, איסה. קדימה תיפתחי. זאת עוד קופסה? זה שיגעון. אולי יש את הבננה הכי גדולה בפנים, או אולי אמבט. עבודה טובה. הקופסה הבאה תיפתח בלי מאמצים. לכו למקום שבו אגוזים צומחים על עצים. האם זה יער או קערת ספגטי? יער! אז כדאי שנלך ליער האגוזים. בואו נלך, פרנדס. ליער האגוזים. בואו נפתח את זה כבר. וואו, תראו. יש כאן עוד מתנה. את בטוחה שזה לא יום ההולדת שלך? אל תשימו לב אליי. רק רגע. תשאירו את המתנה אצלי. אני רק הסחה. כלומר, קופסה. זאת לא קופסה. זה... חטפני! המתנה! הוא הולך לחטוף אותה! כדי לעצור את חטפני, צריך להגיד חטפני אסור לך לחטוף. נגיד ביחד. חטפני אסור לך לחטוף! חטפני אסור לך לחטוף! חטפני אסור לך לחטוף! אוף, חטפני! מה בפנים? וואזי! What a nice gift! Yes, but we can't open it. כן, לא מצליחים לפתוח. Wait. דורה? Yes! What's my name?
תראו, קופסה חדשה. אנחנו ממש מתקרבים לגלות מה המתנה שבקופסה. יש לך עוד רמז בשבילנו, מתנה? עוד כרטיס. תודה, מתנה. או, אתם כל כך קרובים לפתיחת המתנה. זאת הקופסה האחרונה. הגיע הזמן. הנה חידה מאתגרת ממש. חוצים כדי להגיע לצד השני. זה יכול להימצא בכל מקום. אוקיי, מתחילים. האם זה מלונה או גשר? גשר! רגע אחד, אני יודעת מי גר מתחת לגשר. אתה! בדיוק! ניחשת נכון! אל הגשר! ואז נגלה מה בפנים! Let's go! אבל אני לא רואה אף אחד. היי, אני הטרול הרגזן, הגשר הוא ביתי. מצאתם את כל התשובות. אתם בטח רוצים לפתוח סוף סוף את המתנה. כן! יותר מהכל. כדי למצוא את התגלית, תגידו מה אתם רוצים שלוש פעמים באנגלית. אנחנו רוצים לפתוח את הקופסה, אז אנחנו צריכים להגיד תיפתחי באנגלית. תגידו open it שלוש פעמים. Open! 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 זה מדהים! זאת מסיבה בקופסה! אפילו יותר טוב מהמבט! מסיבה! Incredible! וכולם מקבלים מדליות! וואו! וגם אתם תקבלו! המסיבה הזאת מהממת, דורה! המתנה הכי... טובה! תודה, טרול רגזן, ותודה לכם שעזרתם לנו לפתוח את המתנה. Thank you! Great job! כרזות שמודיעות לכולם שהם יכולים לאמץ כלב למשפחה שלהם. ביקשתי מדורה להביא מצלמה כדי שנוכל לצלם סרטון עם כל הכלבים. המון כלבים מחפשים בתים ואנחנו נוודא שהם ימצאו אותם. כי אנחנו עוזרות קצת, עושות מה שאפשר. וגם אתם כאן, תעזרו אז. Welcome, welcome, welcome. הוא יעזור לנו עם הכלבלבים. אני? אני קצת עסוק ו... ואני לא ממש מסתדר עם כלבים. כלבים הם כאלה, נו, כלביים.
נו טוב, בסדר. היי, היי, זה מדגדג, כלבלב. או, זה קוסקו, הוא חדש. רק עכשיו הגיע למחסה. אני חושבת שהוא מנסה לומר משהו לפבלו. אני לא מבין מה אתה אומר. מישהו מכם מדבר כלבית? מה אתה מנסה להגיד, קוסקו? אוי, כלבלב, חבל שאתה לא מדבר. דורה, קוסקו ברח עם המצלמה. לאן הוא רץ? There it is. קחי, אני הולך לעזור לדורה. בסדר, פבלו. אנחנו נספיק לחזור לפתיחת יום האימוץ, אילנה. נהדר, בהצלחה, חבר'ה. קוסקו, מה עשית? אני לא מאמין, דורה, המצלמה שלך מכוסה בריר של כלב. אני מקווה שהיא עוד פועלת. עזרו לי עכשיו. הכלב שר לי? אם רק תוכלו. פבלו, אתה מוכרח לראות את זה. לוק. אבל הוא רק נובח, דורה. לא, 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 לא. הבא דרך המצלמה. תמיד יחדיו היינו. ועכשיו הם לבדם. קוסקו, אתה שר. כשאני מצלמת בווידאו את קוסקו, הוא שר. וואו, דורה, זאת מצלמת פלא. גדול! מה הוא מנסה להגיד? בוא נראה. עזרו לי עכשיו, אם רק תוכלו, כי איך חי לי נעלמו. תמיד יחדיו היינו, אבל איך חי עבדו. אולי נמצא אותם היום. האחים של קוסקו עבדו. בואו נמצא אותם. ספר לנו על האחים שלך, קוסקו. My three brothers בארגז קרטון, שם שיחקו וגם צחקו המון. לא לדאוג, קוסקו, אנחנו עוזרים. תוכלו להצטרף אלינו לחיפוש הגורים? נהדר! נרוץ, נרוץ, נצא למבצע חיפוש, גו! בואו, קאמון, לטס גו, אז הצטרפו גם, קאמון, ויד אס, במבצע שלנו. תוכל לסמוך עלינו, קוסקו. נמצא את האחים שלך. וואו, אתה צריך לצחצח שיניים, קוסקו. באמת, יש לך ריח מהפה? קומן, דוגי. נלך לחפש את המשפחה שלך. תראו, קוסקו משתמש באפו כדי לרחרח. כן, כלבים מרחרחים כדי לחפש דברים. וקוסקו מנסה למצוא את ארגז הקרטון של האחים שלו. נעזור לו, קדימה. רחרחו איתנו. ריח, ריח. נרחרח. מחשקש בזנב, מחפש את אחיו. ואנחנו הולכים אחריו. ריח נכון, של קרטון. קדימה, חבר'ה, חוש הריח יוביל. כך מרחרחים. הוא מצא ארגז קרטון? כן. הוא מצא את הקרטון הנכון? לא, מה יש בקרטון? פיצה, נכון! וואו, קוסקו הכי אוהב פיצה! קוסקו, קוסקו מפעיל את האף, מה שעבד מול האף כבר נחשף. קוסקו, קוסקו מריח הכל, האף שלו כמעט כל יכול. הוא מרוכז. הוא מצא עוד ארגז? כן! האם זה הקרטון הנכון? כן, הוא מצא אותו. זה הארגז שבו קוסקו גר עם האחים שלו. אבל עדיין לא מצאנו את הגורים. ריח, ריח! מרחרחים!
משהו. מה קוסקו מצא? גור כלבים! הוא מצא את אחד האחים שלו. בואו! היי, אמא! ביי, אמא! הגור רודף אחרי הסנאי שמטפס על העץ. There is the puppy! הגור הקטן משתולל על הענף, והוא עלול להישבר. דורה, פבלו, אפשר לעזור לכם? אמא, אנחנו צריכים להרגיע את הגור לפני שהענף יישבר. או, כלבלב מסכן. תישאר רגוע, כלבלב חמוד. או, אני מכירה שיר מרגיע, שיר שאבא לימד אותי. בואו נשיר יחד. נשיר, Calm down now, puppy, Calm down now, puppy. הרגע גור קטן, אל תפחד, רק קצת סבלנות, אין כאן שום תחרות, ואותך נוריד בזהירות. שירו איתנו ועזרו לכלבלב לרדת בביטחה. נשיר. Calm down now, puppy, Calm down now, puppy. הצלחנו, הגור נרגע. עכשיו עזרו לי לתפוס את הכלבלב בבקשה. נושיט ידיים ונגיד, Jump little puppy. חזק יותר! Jump, little puppy! תפסנו את הגור! תודה שעזרתם! דורה! מה הם אומרים? בואו נברר! לדורה יש מצלמת פלא, תכף תראי! הגעת, אותי מצאת, אני פחדתי כל כך עד שאופה. כלבים שרים! נכון! והם שרים די טוב, בתור כלבים! נכון! זאת אילנה! דורה, יום אימוץ הכלבים החל ואף אחד לא הגיע! והכלבים זקוקים לבתים! אל תדאגי, אילנה! אני בטוחה שיגיעו אנשים, ואנחנו נגיע בקרוב! נותרו לנו רק עוד שני גורים למצוא! יופי! להתראות, דורה! קדימה, אני אקח אתכם. ג'אמפ, פאפי. היי, בלי ליקוקים. קדימה, רחרחו איתנו. רחרח! נרחרח! אני מרחרח, והפי כבר שמח. על איכי אני משגיח, ועוד אח אני מריח. רחרח! נרחרח! מה קוסקו הריח? Yes, another doggy! קוסקו אומר שהוא מריח עוד כלבלב. אני לא חושבת שזה גור. ואם כן, זה גור ממש גדול. האם זה גור כלבים? לא, זאת קייט. היי, קייט! רוצו! קייט, למה את רצה? חתולים! מה היא אמרה? חתולים! והם רודפים אחרי הגור ואחרי קייט! מה הם אומרים, דורה? כאן חתולים משוכללים שרודפים אחרי כלבים ממהרים ולא עוצרים זה עדיף ממרדף אחרי עכברים נרוץ, רוץ, רוץ אחרי כלבים! נרוץ, רוץ, רוץ אחרי כלבים! נרוץ, רוץ,
אחרי גלבים. אנחנו שונאים מים, נרטב לי זנב, אז עכשיו נרדוף אחרי כלבלב. נרוץ רוץ רוץ אחרי כלבלב, נרוץ רוץ רוץ אחרי כלבלב, נרוץ רוץ רוץ אחרי כלבלב. היי קייט, אנחנו צריכים לגרש את החתולים. טוב, הם ממש לא אוהבים מים. כן, חבל שלא יורד גשם. רעיון מצוין, פבלו. רעיון? נשתמש בצמיד המזל שלי. נחפש משהו שמוריד גשמים. איזה קישוט מוריד גשמים? הענן, נכון. כדי שהענן יופיע, נצטרך להגיד Magic Cloud. תוכלו להגיד Magic Cloud? אקסלנט! אמרו איתנו! Magic Cloud! חזק יותר, Magic Cloud! הצלחנו! Come Cloud! כל הכבוד! פנטסטי! הפעילי לי את המצלמה, דורה! לדורה יש מצלמת פלא! הגעתם, אותי מצאתם, החתולים מייללים הברחתם, אנו שוב יחדיו, איזו שמחה בלב! יש עוד אח אחד שעוד לא נמצא, הוא רץ לפירמידה, את הכביש הוא חצה. עזרו בחיפושים! הכלבים שרים? נכון! והם שרים די טוב, בתור כלבים. נכון! הגור האחרון נכנס לפירמידה, אולי ראיתם פירמידה? כן, הנה היא. ואני שומעת כלבלב. אנחנו באים כלבלב. ג'אמפ פאפי, בואו. Let's go. הכלבלב נכנס אל תוך הפירמידה. קדימה, בואו נשיג אותו. Wait, friends. נאיה! אני מכירה את הפירמידה. היא מלאה מלכודות. אבל מוכרחים למצוא את הגור השלישי. אוכל לעזור לו לצאת אם נמצא אותו. מאפ אפ היא אפליקציית מפה. אמרו מאפ אפ. איתי תגיעו לכל מקום, אני מאפ אפ! מאפ אפ! דורה רוצה למצוא את הכלבלב. אולי ראיתם את הכלבלב? כן, הוא נמצא בתחתית הפירמידה. תודה רבה, מאפ אפ. נאיה, תוכלי לחלץ אותו? Of course I can. הגור בפירמידה הוא שם לבדו, אנחנו נכוון אותו, המעבר אל השמש אותך מזמין. האם השמש בצד שמאל או בצד ימין? ימין, נכון. אמרו ימין, הכלבלב. רוץ, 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 כלבלב. רוץ, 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 כלבלב. רוץ, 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 כלבלב. רן פאפי, רן פאפי, רן פאפי. יפה מאוד, אך יש עוד מכשול, הקשב לנו וזה הכל, ירח מלא אותך מזמין. האם הירח בצד שמאל או בצד ימין? כן, בצד שמאל. אמרו שמאל, הכלבלב. רוץ, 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 כלבלב. רן, פאפי, רן, פאפי, רן, פאפי. אל תיפול למלכודות, המפה יודעת מה לעשות. הכוכב הכחול
אותך מזמין! האם הכוכב בצד שמאל או בצד ימין? כן, צד ימין. אמרו, ימין הכלבלב. רוץ, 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 כלבלב. רן פפי, רן פפי, רן פפי. לוק, הגור הצליח לצאת מהפירמידה. כל הכבוד. הוא מוכרח לקפוץ אלינו. מה אומרים כדי שהגור יקפוץ? נכון, ג'אמפ פאפי. תגידו ג'אמפ פאפי. מצאנו את הכלבלב האחרון. הצלחנו! הצלחנו! תראו כמה הם שמחים. אני מוכרחה לראות מה הם אומרים. תכף תראי. הגעתם, כן מצאתם, אני פחדתי כל כך עד שהופעתם. היי כלבלבים, אני יודעת מה לעשות, אילנה כבר מצאה שם משפחות. אני רוצה בית, גם אני. אני גם. נשמח מאוד למצוא לנו שוב בית חם, והעיקר שהגעתם. הכלבים שרים! נכון! והם שרים די טוב! בתור כלבים! דורה! היי, אילנה! דורה, אתם כבר חוזרים? בקרוב מאוד, ונביא עוד גורים שמחפשים בתים! אוי, אני מקווה שיגיעו די אנשים לאמץ את כולם! תוכלי לשלוח סרטון של הקטעים שצילמתם? רעיון נפלא, אילנה! ונשלח אותו לכל החברים והקרובים כדי שיבואו לאמץ כלבים! קדימה! להתראות, אילנה. אני רק אצרף את הקטעים הטובים ו... זהו, שלחתי לכולם את הסרטון. אני מקווה שזה יצליח. Me too. קדימה, חבר'ה. בואו נביא את קוסקו ואת אחיו חזרה למרכז ליום אימוץ הכלבים. רגע, קודם עליי לדעת דבר אחד. למה את מחופשת לכלב, קייט? לכבוד יום אימוץ כלבים. קדימה, חבר'ה. Let's go, friends. דורה, כולם כאן ראו את הסרטון שהכנת, וגם כולם רוצים לאמץ כלבים. מדהים. Great. Wonderful. תודה רבה, חבר'ה. ידעתי שיש לי על מי לסמוך. תודה לך, אילנה. כן, עבדת קשה כל כך כדי לארגן את היום הזה למען הכלבים. כן. Thank you, אילנה. והודות לכם, חבר'ה, נראה לי שכל הכלבים ימצאו היום בית. ואני חושבת שפאבלו כבר בחר לו כלב. קוסקו! קוסקו! מצאנו את האחים של קוסקו. וכולם הגיעו ליום אימוץ הכלבים. אתם עזרתם כל כך, אז תודה. All together. מחאו כפיים. היי, היי, היי. אחד בשביל כולם, כך זה פשוט מושלם. ניתן כתף ויד, כולם בשביל אחד. So thank you all for helping. All for one. את הגורים מצאנו. All for one. הכנו וידאו ושלחנו לכולם. All for one. אני שמחה כל כך שהכלבים מצאו בתים. גם אני. זה משמח, נכון? כן, וגם אנחנו אימצנו לנו גורים. גורים חמודים. גורים חמודים. אני אוהב לשחק עם קוסקו, וכל האחים שלו מצאו להם בתים. אימוץ כלבלב זו אחריות גדולה. אבל המאמץ משתלם. אנחנו נטפל בכלבים ונאכיל אותם. ונוודא שהם יצאו החוצה וישחקו. אילו היה לכם כלבלב, איך הייתם מטפלים בו? גדול! אנחנו שמחים שעזרתם לנו היום. מעשה חשוב הוא תמיד הרפתקה. להתראות, חברים! See you soon!
ג'וניור.